טוב, אז מה כוכבים כאן פניה בעוד סרטון ברול סטארס? אז יאללה, בואו נתחיל. כן, והיום חברים אנחנו הולכים לשחק ברול סטארס, שאמרתי את זה בפעם השנייה. אז יאללה, בואו נתחיל. יאללה בואו. תקשיבו, אנחנו הולכים לנצח, לפרק את כולם. מה זה, למה נתקדם לשחק? אומי גוד, אני משחק עם מישהו, אנשים טריירדים, סבבה? מי שלא מכיר אותי וחדש בערוץ, שקוראים לי בניה המגנוב, אז כאילו שירשם, סבבה? מי שרוצה כמובן, לא חייב. ברור שלא חייב, כאילו זה הצעה שלכם, אני רק מציע לכם. לא חייבים בכלל. כן, אז כאילו מי שרוצה, אז כאילו לא יודע, קשה לי כאילו, זה סרטון חדש שלי. ותודה לכם על הצפיות שהגעתי, כאילו ממש טוב, תודה. אני ממש מעריך אתכם ואוהב אתכם, מעריך אתכם מאוד. יאללה, אני עכשיו הולך לעשות אייפד צ'ארג', הולך להרוג אותה. יש, מה? קיש, אנחנו ניצחנו. לא, חייבים לנצח. מצב שאנחנו מפסידים את זה. נשמור. תקשיבו, אני עכשיו, אני סליחה שאני מדבר ממש כאילו מלא, לא יודע. אוקיי. יש, ניצחנו חבר'ה. עכשיו אני הולך לקבל כוכב. יאללה. או נדיר במיוחד. אפיק. לא נורא, לפחות. מי קיבלנו? סקין יפה. ומה קיבלתי? עוד כוכב. נדיר. טוב, זה הסרטון היום, יאללה ביי.